פרק ח' אל חיכך שופר, כנשר על בית אדוני, יען עברו וריתי, ועל תורתי פשעו. לי יזעקו, אלוהי ידענוך, ישראל. זנח ישראל טוב, אויב ירדפו. הם המליכו ולא ממני, הסירו ולא ידעתי. כספם וזהבם עשו להם עצבים למען יכרת. זנח עגלך שומרון, חרה אפי בם, עד מתי לא יוכלו ניקיון? כי מישראל והוא חרש עשהו, ולא אלוהים הוא, כי שבבים יהיה עגל שומרון. כי רוח יזרעו וסופת יקצורו, כמה אין לו, צמח בלי יעשה קמח, אולי יעשה זרים יבלעוהו. נבלע ישראל, עתה היו בגויים ככלי אין חפץ בו, כי המה עלו אשור, פרא בודד לו, אפרים התנו אהבים. גם כי יתנו בגויים עתה אקבצם, ויחלו מעט ממסע מלך שרים. כי הרבה אפרים מזבחות לחתו, היו לו מזבחות לחתו. אכתוב לו רובי תורתי, כמו זר נחשבו. זבחי הבהבי יזבחו בשר ויוכלו, אדוני לא רצם, עתה יזכור עוונם ויבכות חטאותם, המה מצרים ישובו. וישכח ישראל את עושהו, ויבן החלות, ויהודה הרבה ערים בצורות, ושלחתי אש בערב, ואכלה ארמנותיה.